אני רואה מה קורה בקיבוצים אחרים ומה קרה להם, זה מה שיכול לקרות לנו, ותוך שנה הקיבוץ הזה היה נעלם. זאת אומרת, למרות כל האירוע הקשה הזה, אתה יוצא בתחושה שאתה בר מזל. אני, היה לנו שומר מלמעלה, שומר עלינו. זה מה שאני יכול להגיד, שמרו עלינו למעלה. על מה אתה חושב עכשיו? על המשפחות שלנו, אנחנו חייבים לחזור לפה. חייבים לחזק פה את היישובים, חזק מאוד. חייבים לחזק פה את היישובים. איך אתה היום, אלי? איפה אתה נמצא בימים אלה? אנחנו בצו 8, בכיתת כהנות של כרם שלום. רוב הזמן, המשפחות... אתם ביישוב בעצם. זאת אומרת, החבר'ה שכאן נמצאים באולפן, נמצאים ביישוב, והמשפחות? באילת, במלון. איך הן? היה להם התחלה לא קלה. כמה שבועות של, אתה יודע, להקל את כל מה שהם עברו, ומה שהם ראו בקיבוצים אחרים שקרה. ועכשיו, ברוך השם, יותר טוב. כן. אתה דווקא פה, בלי כיפה, אתה מדבר על השגחה שקרתה שם, למה אתה מרגיש ככה? אם היית באירוע, היית מבין, הגענו למחבלים בכל תקרית 10 שניות לכל אירוע. לפי דעתי, הם חשבו שיש פה צבא שלם, כי רצנו מגדר לגדר, והיה ממש השגחה משמיים. רגע, לכם היו נפגעים מהכיתת כוננות? היו נפגעים, היה את עמיחי ויצן וידידי הרזל שנהרגו. גם יאיר ויזנר. שניים בבית. כן, בבית, חוץ בבית, לבית. כן, נכון. חוץ לבית, גם כן. יאיר ויזנר, חבר כיתת קונות שנפצע מ-RPG. אז שני חבר'ה מהקיבוץ שנהרגו בקרב? לא, שתי לוחמים. שתי לוחמים, כלומר אזרחי, רק אחד נפצע. ויצן ומי? ידידי הרזל. עמיחי ויצן, ידידי הרזל. הם תושבי הקיבוץ. כן, שתיהם, כולם... אוקיי, שני תושבי קיבוץ נהרגו. כן, שני חברי קיבוץ, לוחמים. נהרגו במהלך הקרב, ירי ויזנה שנפצע. איך אתה? אני בסדר, גם. למזלנו, אנחנו נכנסו לנו לבית ולא היינו בבית, היינו בחול. וואלה. אז ניצלנו, אבל הם עברו לשכנים. רגע, מה זה היינו בחול? היית באירוע או לא היית באירוע? אני אישית לא הייתי באירוע. אוקיי. הייתי בכיתת כוננות, אבל למזלי לא הייתי באירוע, כי נכנסו אלינו, ואז עברו לשכנים, למשפחה. לא, אבל היית בכיתה, לא הבנתי את הקטע של החול ושל ה... אתה היית ב... לא הייתי באותו זמן בארץ, לא בארץ. לא היית, אוקיי. לפני זה... נכנסו לכם לבית שלא הייתם, הבנתי, אוקיי. אז ניצלנו. אוקיי. ואז הם עברו לשכנים, אנחנו גרים צמוד לשינדלר, שנכנסו אליהם. אז שם גם יצאו מזה... וואו. בנס. מה לך היה הקטע הרגע הדרמטי בכל האירוע? וואו, הרבה. אני חושב שהאירוע שלי היה הכי דרמטי, זה דווקא ביום הראשון בערב, כשפינו אותנו. ראיתי את המשפחות שעולות לאוטובוסים. ואחרי יומיים שהיינו שם בתוך השדה קרב, זה היה אירוע מאוד מרגש. להבין שאשכרה היו פה, משפחות. אז בתוך כל האי-ודאות ובתוך כל השדה קרב שהיה, לראות את זה ביום ראשון בערב, את הפינוי, זה היה אירוע מבחינתי הכי דרמטי. דווקא הפינוי אחרי כל הקרבות, אתה לא אומר לי על הקרבות, בקרבות לא היה לך איזה... המון, המון, כן. המון, המון רגעים דרמטיים. אבל אני חושב שמה שהכי, כשאתה אומר לי רגע, זה מה שעולה לי. מה בקרבות היה לך רגע דרמטי? לראות חברים שנורים, שאתה לא יודע מאיפה. התקלות של פנים מול פנים מול מחבלים, ממרחק של מטר. כמה מחבלים הרגתם? סך הכל, הרב שץ פה מתכלל, אבל כמה? 11? 20 מחבלים נכנסו בתוך הגדרות, 9 בין קווי הבתים. סך הכל 20. 20? נהרגים בתוך גדרות הקיבוץ, 9 בין הקווים. שזה אתם הרגתם, או הטנק והמזכר? לא, על בסיסנו ועל, עוד פעם, 4 לוחמי נחל שאיתנו. אז מה אתה אומר, איזה רגע היה לך שאתה זוכר, יכול לספר לנו בתוך הקרבות האלה שאמרת לעצמך מה? היה את הרגע שבו נעמדתי פנים מול פנים ממש מול מחבל, וזה להיות או לחדול, וברוך השם באמת בעשיית הדשמה זה להיות, ולחדול אותו. ולראות את הרוע, את הרוע שלו, את הרוע על הפנים, זה...
אותו אחד שלפני רגע חיסל שניים, בקור רוח. אתם הגעתם לבית ש... כן. שנפגש שם האבא ונרגו שני לוחמים. נכון. אז שם היה הקרב ממש פנים אל פנים. נכון. טוב, איך אתם היום? ברוך השם, קודם כל רואים את עם ישראל ואת את הרוח של עם ישראל. אנחנו נמצאים באילת המשפחות, ולראות גם את, את החיילים שנמצאים בקרם שלום, ובכלל, יש משהו נורא בריא וחזק בעם הזה, שנותן כוח פשוט לכל הקצוות, עד אילת, עד קרם שלום, צפון. תודה רבה שבאתם לפטריוטים. תודה. מילת סיכום שלך, אליה בן שימול, בתור ה...